הכרזה על אזור כשטח צבאי סגור נפוצה במשטרים צבאיים כמו זה הקיים בגדה המערבית. בשנים האחרונות הפך השימוש בצו שטח צבאי סגור לדרך שבה הצבא מתמודד עם אלימות המתנחלים כלפי הפלסטינים במקום לרסנה. מבחינת החקלאים הפלסטינים, המשמעות היא פגיעה קשה בפרנסה. צו שטח צבאי סגור, הכתבה המרכזית. בשטחים, גם החוק וגם פורעי החוק פועלים על מנת למנוע גישה של החקלאי הפלסטיני לאדמותיו. פעמים רבות, תקיפות אלימות מצד מתנחלים כלפי חקלאים פלסטינים נועדו לגרום לחקלאים הפלסטינים להפסיק לאבד את אדמותיהם. מה אתה עושה פה בארץ הזאת בכלל? על פי חוק הקרקעות העות'מאני, נטישה של אדמה חקלאית על ידי בעליה למספר שנים עלולה להביא לאובדן החזקה שלו באדמה. חלאס, דחתם לי את המשטרה, וזהו. דחתם לי את המשטרה, וזהו. זו בדיוק מטרת התוקפים, המקווים להשתלט על כמה שיותר אדמות פלסטיניות פרטיות. אתה צאצא של אנשים מירדן, לא מפה. תחזור לירדן, זה הבית שלך. אני מפה, אני נולדתי פה. הרבה יותר דורות ממך אני פה. כוחות הביטחון הישראליים, השולטים בשטח והאחראים עליו, עושים מעט מאוד כדי למנוע את התקפות המתנחלים. שמעתם אותי? תרדת, שטח צבאי סגור לצאת מפה מהאדמה. פה, כן, אפשר לצלם אותו, חתום, הכל. מצפה העיר, זה מה שכתוב, חתום, הלאה, אין ויותר מזה ויכוח. תצאו מפה, בבקשה. הפתרון השגרתי של הצבא במקרים בהם מתנחלים פולשים לאדמות פלסטיניות הוא להוציא צו המגדיר את כל האזור שטח צבאי סגור. כל השטח פה הוא שטח צבאי סגור, מיידית. הצו הוא דרך קלה לא לקחת אחריות ואף עומד בסתירה לפסיקת בגץ. בגץ מורר בא לטפל בבעיה ארוכת שנים של מניעת גישה של חקלאים פלסטינים לאדמותיהם. ובהקשר הזה בית המשפט מתח ביקורת חריפה מאוד על כוחות הביטחון שמוציאים צווי שטח צבאי סגור שמופנים כלפי הפלסטינים כדי להגן עליהם מפני אלימות המתנחלים. בית המשפט פסק שאם המטרה היא למנוע התנכלויות של מתנחלים אז הצווים צריכים להיות מופנים כלפיהם. ולא כלפי הפלסטינים כצעד מניעתי. העותרים בבגץ מורר היו האגודה לזכויות האזרח וארגון רבנים למען זכויות אדם, יחד עם חמישה כפרים פלסטיניים שונים בגדה. אחד הכפרים היה אל ג'ניה, שנמצא צפון מערבית לרמלה, ושתושביו סובלים באופן שיטתי מפגיעה בחופש הגישה לאדמות פרטיות. לפני ט"ו בשבט האחרון, אף הותקף הכפר בידי קיצונים שנצפו בורחים לעבר גוש תלמונים. מות לערבים, בשביל מה הם עושים ערבים בשבילו? החיילים והשוטרים שפועלים בשטח לא מודעים עד הסוף לחובה שלהם להגן על האוכלוסייה הפלסטינית, הם לא מודעים לכללים שחלים ביחס להוצאת צווי סגירת שטח. בדוגמה לזה הייתה באלג'ניה בחודש פברואר 2012 אירוע נטיעות שארגנו שומרי משפט, רבנים לזכויות האדם, ובאותו אירוע הוציאו כוחות הביטחון צווי סגירת שטח. תא השטח שאתם נמצאים בו מוגדר כשטח צבאי סגור. יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון, ואם לא, אני הולך להוציא אתכם בכוח. הצבא נימק את הצו בכך שהוא חושש כי מתנחלים מתכוונים להפריע לנטיעות. במקום להגן על הפלסטינים אשר רצו לאבד את אדמתם, החיילים, שחששו מעימות עם המתנחלים, בחרו לרמוס את זכות הגישה של הפלסטינים לאדמותיהם. אני בתור קצין משטרה יש לי חשש, עצם האוטו שאתה נמצא פה, מתיישבים שיצאו, ויבצר אירוע של סדץ פה. הנטיות נמנעו בכוח, ושני פעילים נעצרו. כמו במקרים רבים אחרים ברחבי הגדה המערבית, כוחות הביטחון התעלמו מפסיקת בגץ, ומנעו מהפלסטינים לאבד את אדמתם. זה עץ השלום. לא עץ מלחמה, זה עץ השלום. הם לא צריך לאנשים, יהודים וערבים, ביחד הם יזרעו, זה עץ השלום. סיפורם של תושבי אלג'ניה הוא במידה רבה סיפורם של אלפי חקלאים פלסטינים אשר נדחקים למצב של ייאוש בעקבות גזל אדמותיהם. זה נוגע לכולנו. לאורך ההיסטוריה האנושית, ייאוש של קבוצה מדוקת תמיד היה בשורות רעות, גם לצד החזק. כנראה ייקח לנו עוד זמן ללמוד מההיסטוריה.